שלום לכולם, זה הזמן לברך את ברכת השנה הטובה שתבוא אלינו בברכה. אני מברך בראשית את כל המתנדבים של תנועת כמוך ועמותת גיפריו ואת כל בני משפחתיהם. אני מברך את כל תושבי ישראל. אני מברך את כל יהדות העולם, ואני מברך את כל שאר אזרחי העולם. אני מקווה שהשנה הזאת נוכל לנצח את הקורונה. זה קשה, אבל זה אפשרי, במידה וכל אזרח יהיה בדיוק מה שהממשלה נותנת הוראות. כן, צריך את זה. שכולם ילכו להתחסן. שכולם יעשו בדיקות קורונה לפי הדרישות. אני מברך שזאת תהיה שנה עם פרנסה טובה. למרות ההבטלה הגדולה. למרות הפיתורים. ושכולם ימצאו פרנסה. אני מברך את כל אלה הגלמודים, הקשישים, שיושבים בביתם, שיבואו אליהם, שיעניקו להם אהבה, שיעזרו להם. לאו דווקא בכסף. עזרה זה לבוא ולדבר ולהקשיב, לתת תשומת לב. אבל בוודאי שאם הם זקוקים לכסף, זה לא יזיק. אני מברך את כולכם שזאת תהיה שנה של בריאות, אושר ואושר.